היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, שלום שלום נעים מאוד, ברוכות השבועות למי שהיה נמצאות כאן ולמי שהתמידו איתי למרות שחודש לא העליתי סרטונים. כבר העליתי סרטון על למה לא העליתי סרטונים ועם הלוק איפור הזה שעליי כרגע, והיום אני רוצה, או עכשיו בעצם, זה הכל אותו יום, היא באותה בגדים, באותו איפור, אז כרגע, בשנייה הזאת ממש, אני רוצה לדבר איתכן על מוצרים שיחזבו אותי. המוצר הראשון שיחזב אותי זה המוצר הזה, זה סומק של Hourglass. זה מוצר טוב, זה אחלה של מוצר, כל הכבוד Hourglass, פחות כל הכבוד על זה שמכרתם את נשמתכם לשטן ושעכשיו חברת האם שלכם עושה ניסויים בבעלי חיים, לכן אני לא אקנה מכם יותר, אבל מה שכבר יש לי מכם אני הולכת להשתמש, אז כן, אני עדיין משתמשת בדבר הזה, בסומק הזה, אני אעשה לכם איזשהו סוואץ'. אחלה, יופי, ממש גוון של סומק, נראה כמו סומק, מתפקד כמו סומק. למה זה יחזב אותי? שתי סיבות. הסיבה העיקרית זה המחיר. זה מוצר של איזה $45, אוקיי? כאילו, זה לא סביר מה שקורה פה. זה סומק. יש לכם מושג כמה עלה סומק שעלה עכשיו? מי שלא ראתה את הסרטון בלי ספוילרים? לא. זה סומק של 16 שקל, זה אסנס. חולה על אסנס. להגיד לכם שיש הבדל מטורף בין זה לבין אסנס, אין. למעשה, יש בו נצנצים, שזה לא משהו שאני כל כך אוהבת בסומק. הם מאוד מאוד קטנים וחמודים, אבל כאילו, זה לא איזה פורמולה מושלמת, זה לא, אין איזה עמידות היסטרית, זה לא גורם לאור שלי לראות כאילו מלאכים נשקו אותו ולקקו אותו כל הבוקר. לא. איך? לא. זה סומק. רגיל. אני חושבת שאף סומק לא שווה $45 בעיניי, וככה למדתי את זה. והסיבה השנייה זה האריזה. זאת נראית כמו אריזה סופר יוקרתית, אבל זה פלסטיק שמתלכלך בקלות, אז נראה לי שאני אלך על אסנס. המוצר הבא הוא מוצר שאולי הרבה מכן אוהבות, וזה המוצר הזה. זה הקורקטור של פיקסי, בגוון ברייטנינג פיץ'. אז אוקיי, כאילו אני אראה לכם ליד הסומק של Hourglass. אוקיי, קודם כל אני לא קליינטית מושלמת לדבר הזה, אין לי הרבה כהויות. יש לי נפיחות בעיקר מתחת לעין, אם אני כזה עושה ככה. אז רואים, נראה לי שרואים, לא יודעת מה זה הפרצוף הזה. נראה לי שאתם יכולות לראות שיש לי שקיות, זה גנטי לחלוטין, אין לי מה לעשות לגבי זה, אני ישנה המון, אל תדאגו לי. אין לי יותר מדי כהות, אין לי יותר מדי סגלגלות, והקונסילר של קולורפופ לגמרי עושה את העבודה גם בלי זה. אני שמה את זה כשבא לי להיות פנסי וכשבא לי להרגיש כאילו אני מנצלת את המוצר הזה שכבר יש לי, אבל הסיבה שאני לא כל כך אוהבת אותו ולא כל כך מרבה להשתמש בו זה שזה לא כזה קרמי, זה מוצר די אפשושי, וכאילו זה לא עושה וואו, זה לא עושה ברייט, זה לא כזה מאיר, זה פשוט מנטרל קצת את החלחלות שיש שם, שאני לא כזה צריכה, אז לא ממליצה. המוצר הבא לא חדש לכן כאן, שאני לא אוהבת אותו, זה הדבר הזה, זה האייליינר ג'ל של אינגלוט בגוון 64, אני קניתי אותו ברומא, אני הראיתי אותו בהול, והוא פשוט לא אטום. האייליינר השחור שלהם מדהים, אני עושה כזה, וזה כאילו, וואו, עמיד, מט, וזה מה שאתן רוצות. זה מהפורמולה החדשה שהמוכר ממש המליץ עליה. כי לטענתו זה לא מתייבש בתוך הזה מהר, כאילו כמו השחור. עכשיו יש מוצרים כמו דוראליין, שהמטרה שלהם זה להאיר מוצרי קרם מן המתים. ואם זה מתייבש, אז יש לי דוראליין, אבל גם השחור בינתיים לא התייבש, וגם זה לא התייבש, אז כאילו, גם אם הוא התייבש, אני מעדיפה מוצר שמלכתחילה הוא טוב, זה שקוף, קשה לבנות אותו, יש לי סרטון לוק לחג האהבה, אם אתן רוצות לראות הרחק מפברואר, שהשתמשתי כזה בכל המוצרים שקניתי, או ברוב המוצרים שקניתי ברומא, והשתמשתי בזה, ואפשר לראות כמה נאבקתי, וזה פעם שנייה שניסיתי לצלם את הלוק הזה בגלל האייליינר. אז שתדעו שלא כל האייליינרים של אינגלוט נולדו שווים, ואם מוכרים מנסים, היו רק איזה שלושה גוונים שהם כזה מהפורמולה החדשה, ואני כאילו אמרתי, טוב, אני אקנה אחד, כי גם כי הגוון שלו נורא יפה, וגם כי וואו, פורמולה שהיא אמורה להיות אפילו יותר טובה מהפורמולה המקורית המהוללת של אינגלוט, אז לא ממליצה על הפורמולה החדשה, וספציפית זה 64, לא ממליצה עליו. הוא לא טוב. המוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה הצלליות סופרנובה של קולורפופ. ת,
תקשיבו, אני מה זה ניסיתי לאהוב את הדבר הזה, ניסיתי לאהוב אותו, ניסיתי להשתמש בהן, כאילו, תראו איזה, תראו את הדבר המהמם הזה. זה מהמם, נכון? יפה. יש לי, אחרי זאת, שהיה לי נורא קשה להשתמש בה, קניתי עוד שתיים, אוקיי? זאת שאני עכשיו שמה, היא הכי יפה בעיניי, זה מין כזה צהוב, הבסיס שלה הוא צהוב, ויש לו מין דו-כרום ורוד, ממש יפה, מיוחד, מהמם, כאילו היו לי בראש כל כך הרבה לוקים צהובים, עם כזה פתאום ברק ורוד, ולהשתמש בזה כליינר, וכל ההבטחות שלהם, תקשיבו, על היד זה נורא יפה, על העיניים פשוט לא. את שמה את זה, וזה כאילו סוחב איתו את הצללית שיש מתחת, זה פשוט מוריד אותה בחתיכות, ואי אפשר לבנות את זה על עצמו כל כך, זה גורם להפפיים לראות נורא נורא מקומטים, וזה מתפורר בגושים. כל הדברים האלה קורים, זה לא כזה, או שזה יתפורר, או שלא תצליחי לבנות, או שזה יוריד מהצללית שמתחת, או כאילו כולם קורים כשמשתמשים בזה. שלא לדבר על זה שאי אפשר להשתמש בזה כליינר, כי זה לא מספיק אטום בשכבה אחת. כל מגע, ואני מדברת גם על לנסות לטשטש צללית ליד זה, גורם לזה להתפורר בגושים. זה פשוט לא מוצר טוב. אני כאילו, הדרך היחידה שהצלחתי להשתמש בזה איכשהו, זה פשוט לעשות, להשתמש בזה כמו שזה, לעשות עם האפליקטור את הצורה שאני רוצה, כי אני לא יכולה לקחת את זה על היד ולטפוח, אני לא יכולה לקחת את זה על מברשת ולטפוח, זה פשוט מתפורר ולוקח איתו חתיכות מהצללית שיש מתחת. אז פשוט עם האפליקטור, לשים את הצורה שאני רוצה, ולא לגעת בזה יותר לעולם, וגם אז האפפיים שלי נראים סופר מקומצ'שים, וזה לא עמיד כל כך, כאילו זה עדיין מתפורר במהלך היום. וזה שנות אור מהצלליות הנוזליות של סטילה. זה פורמולה אחרת, זה קונספט אחר, זה מתפקד אחרת, צבעים אחרים, הכל אחר. רק האפליקטור דומה, וזה שזה כאילו מגיע נוזלי כביכול. הצלליות של סטילה, זה, יש להם גוון בסיס מאוד אטום, ומלא מלא מלא נצנצים, והן עמידות בטירוף. לא, פשוט ותרו. ותרו מראש. ותרו. לא. המוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה מוצר שאני לא כל כך מבינה. זה מוצר הזה של סיאטה, זה נקרא דוי סטיק. עכשיו אני ניסיתי להשתמש בו בכמה הזדמנויות שונות ובכמה דרכים. בעצם זה נראה ככה, כזה. כן, יש עוד חומר, אני לא אקח לי עכשיו 4 שנים להוציא את הכל, אבל יש חומר בפנים, ואני אעשה פה. אני לא יודעת כמה רואים, אבל כל המהות של הדבר הזה זה שזה מבריק, אבל אין בזה שימר. זה פשוט כמו בלם כזה. עכשיו, כששמתי את זה על הפנים, ואני לא שמה מייקאפ, קונסילר, זה, אני לא מכסה את כל הפנים שלי באיפור. ושמתי את זה, וזה פשוט, כל דבר שהיה מתחת לזה, התפרק מיידית, וכל דבר ששמתי מעל זה, נראה כמו קטם בוץ על הפרצוף שלי. ניסיתי להשתמש בזה כפריימר כזה להיילייט, כאילו לטפוח את זה. כמו שעשיתי היום עם ההיילייט של קולרופופ, שתראו בסרטון הקודם שהעליתי, של איפה הייתי ומה עשיתי כזה. אז אני הרבה פעמים שמה מוצרי קרם, למעשה היום כל האיפור שלי זה מוצרי קרם ומעלה מוצרי אבקה. זה משהו שאפשר לעשות, זה ידוע, זו טכניקה ידועה, זה הגיוני אפילו. המוצר הזה הוא כמו וזלין, הוא נשאר, עד עכשיו זה דביק לחלוטין, זה לא מתקבע אפילו קצת, והסיבה היחידה שזה עדיין אצלי, זה כי אני בן אדם מאוד אופטימי, ואני מרגישה שאולי זה יכול לעבוד על הגוף בקיץ. עכשיו אני קניתי את זה בחורף, ולא ניסיתי את זה עדיין, אבל כאילו אני חושבת שאולי כזה אני, טוב, אולי אני כזה יכולה לשים את זה כאילו על הכתפיים, כשאני עם גופיה או כשאני עם, לא יודעת מה, סטרפלס, whatever, ולתת קצת ברק, דביקי, שבתקווה אולי יום אחד גם יתקבע, אבל כנראה שלא, אבל מצד שני אני גם בן אדם מזיע, אז אני לא יודעת בדיוק איך זה יעבוד. בקיצור, אני לא יודעת איך להשתמש במוצר הזה על הפנים, בלי שהוא יערוס את כל האיפור. אני לא רואה סיטואציה שבה אני לא שמה בכלל איפור, לא סומק, לא ברונזר, לא כלום, ואני שמה את זה, כי כאילו זה פשוט נותן ברק לאור, אבל
אם אני בלי איפור לגמרי, אז אני, כאילו אני לא מבינה את המוצר הזה, והוא לא נראה טוב עם איפור אחר בכלל. אז אני אנסה את זה בקיץ, אבל אני לא אופטימית. אני בן אדם מאוד אופטימי. ואני לא חושבת שזה יישאר אצלי. אם אתן יודעות מה עושים עם זה, בבקשה תגידו לי, כי אני לא הצלחתי לגרום לזה לעבוד. פשוט לא. מוצר האיפור הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה המוצר הזה, זה הקונסילר של איל מקיאז', שפעם אני מאוד אהבתי אותו, הוא היה בערך הקונסילר היחיד שמצאתי שהוא נטול אכזריות, והוא עובד עם גוון האור שלי וסוג האור שלי, והוא באמת, הוא חמוד. העניין הוא שאני קניתי אותו ב-80 שקל במבצע, ובעוד שהצבע שלו בסדר בשבילי, הכיסוי שלו הוא מאוד נמוך, והוא לא מהפכני יחסית למחיר. עכשיו, כאילו, בשליש או רבע מזה, אני קונה את הקונסילר של קולורפופ, שהוא בכיסוי גבוה יותר, יש מיליון גוונים, וכאילו, אני חושבת שמבחינת כמות חומר זה בערך אותו דבר, אבל כאילו, אני גם לא אוהבת כל כך קונסילרים במשאבה, כי עם כמה שזה כזה היגייני ומה שאתן רוצות, וסניטרי ולא יודעת מה, אני כל פעם מוציאה כמות מסוימת של חומר, אני לא יכולה להציב פחות. וזה בכפולות. כאילו אם אני רוצה יותר, אז זה כפול פתאום. אני לא רוצה להשתמש כל פעם בפאמפ שלם, אבל עם זאת אני חייבת, כי זה מה שיוצא. אני תמיד מנסה לעשות כזה חצי פאמפ, וזה כזה מין יורק עליי, ואז אני מנסה עוד טיפה, ואז זה מוציא לי פאמפ שלם, ואז השתמש לי ביותר מדי. אז בעיניי זה פשוט לא שווה את המחיר, ואני בקושי משתמשת בו מאז שקניתי את זה של קולורפופ, כי כאילו יש לי משהו יותר טוב. אז אני מנסה לסיים את זה, ובימים שאני כזה עם איפור קצת יותר מינימלי או משהו כזה, אז אני שמה אותו, אבל סך הכל, אני לא חושבת שזה שווה את המחיר. סורי, איל מקיאז'. יש לי את המוצר הזה, זה לא מה שיחזב אותי, זה פשוט אריזה נורא דומה. מה שיחזב אותי כבר העפתי, אז בואו נעמיד שזה זה. נעמיד פנים. מה שיחזב אותי בפועל, שנראה ממש ככה, זה הוויטמין C 30% בסיליקון של The Ordinary. עכשיו, אני לא דיברתי ממש על טיפוח בערוץ שלי יותר מדי, עשיתי סרטון וגנזתי אותו כי לא הייתי מרוצה ממנו, וקצת דיברתי על זה בסרטון הקודם שהסברתי למה לא הייתי פה, אבל בפועל אני משתמשת בוויטמין C בערב על הפנים שלי, ורציתי להשתמש בזה גם בבוקר, דווקא בגלל שזה אמור להעלות את העמידות של המקדם הגנה ואת היעילות שלו, שזה כזה יופי. אז ויטמין C מאוד עזר לי עם הפיגמנטציה. עכשיו הפיגמנטציה שלי נראית כמו כמה נקודות, כמה נמשים. זה פחות כתמי ממה שזה היה בעבר, וזה לחלוטין הבהיר לי ואיחד לי את האור, וזה גם עוזר עם המרקם של האור, וזה פשוט מוצר פלא כזה שאני מרגישה שמאוד תרם לי באופן כללי. ואני שמעתי שיש ל-The Ordinary שתי גרסאות של ויטמין C, שזה בחומצה אסקורבית. חומצה אסקורבית זה כאילו במה שהבנתי, זה הוויטמין C הכי טוב. הכי יציב, הכי יעיל, הכי טוב. אז יש להם את ה-23% שזה כזה בשמן, ואת ה-30% שזה בסיליקון. ולא, בתור מי שלא שמה שמן על האור כל הבוקר, כי האור שלי כן מעורב והוא נוטה להיות שומני במרכז הפנים, ואני גם בן אדם מזיע, אז לא רציתי לשים שמן, אז אמרתי, אוקיי, סיליקון, זה כמו פריימר, לא? אני אשים את זה, ומעל זה אני אשים איפור. העניין הוא שרציתי לשים את זה מתחת לקרם הגנה. אז כאילו זה היה קצת מוזר לשים כזה סיליקון מתחת לקרם, ואם הייתי שמה את זה מעל הקרם הגנה, זה הרגיש נורא כבד, ובאופן כללי, כאילו חשבתי על זה אחרי זה שוב, אמרתי שלא בא לי לשים אולי סיליקון על הפנים כל יום. אז ויתרתי על התענוג, זה היה מין שמנוני כזה וכבד, ו כאילו הרגשתי שאני יותר סובלת מהמוצר הזה, ופשוט קניתי את ה-23% בשמן, ואני משתמשת בו בערב, ואני סופר מרוצה, והוא מאוד עזר לי כאמור, אז לא, כאילו בראש שלי יכולתי להשתמש בו בפועל, בחיי היומיום שלי, זה פשוט לא הרגיש לי סביר והגיוני בשילוב עם שאר המוצרים שיש לי שאני אוהבת ומשתמשת בהם קבוע. ולמזלי, The Ordinary זו חברה מאוד זולה, וזה לא עלה לי הרבה כסף, ואני לא זוכרת מה עשיתי עם זה, אבל זה כבר לא בבית שלי, ולכן הראיתי לכם את המוצר הזה, שזה בעצם הקרם לחוט של The Ordinary, שאני כן מאוד אוהבת. אז זהו להיום, אני בטוחה שאני אמצא עוד הרבה מוצרים מאכזבים
כדי לחלוק איתכן. ובדיוק השכן שלי התחיל להתאמן על טופים, להתאמן על טופים, אז אני חושבת שאני אחתוך את הסרטון הזה כאן. אז מצטערת על השליליות, אבל אלה דעותיי הכנות, כמו כל הדעות שאני מציגה פה בערוץ, ואני מקווה שהסרטונים כאלה מבדרים אתכן, כי אותי הם לחלוטין כן, ואני ממש אוהבת לראות מה אנשים לא אוהבים לקנות, ולהימנע בצורה הזאת, או לפחות להבין מה לא עבד להם, אם אני כן מתכננת לקנות משהו, נגיד הסומק לחלוטין עבד, אבל חוץ מזה שזה כבר לא נטול אכזריות, זה גם פשוט עובד טוב כמו כל סומק אחר, שזה לא שווה את המחיר, וכן הלאה. אני לא אמשיך לדבר. אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.